כן, שלום לכולם, ברוך השם, זוכים שוב להיפגש, לפחות דרך הטלפון או המחשב. השבת נקרא בעזרת השם פרשת אחרי מות קדושים. אחד הנושאים שפרשת אחרי מות תעסוק בו זה האיסור של שחוטי חוץ. התורה אסרה על עם ישראל להקריב קורבנות רק במשכן ובבית המקדש. היו תקופות לא ארוכות בעם ישראל שזה היה מותר, אחרי שנכנסו למשכן, בזמן הגלגל, לפני שנבנה משכן שילה, זה היה מותר, אחרי שנחרב משכן שילה, עד שנבנה בית המקדש, בזמן נוב וגבעון, זה גם היה מותר, אבל בשאר התקופות התורה אסרה באיסור חמור להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש, וזה איסור חמור שיש בו איסור כרת. אדם שהיום יבנה מזבח ויקריב שם קורבן להשם, הוא יחשוב שהוא עושה מצווה גדולה, אבל הוא ייכשל באיסור חמור, באיסור של שחוטי חוץ. לכן למשל יש מנהג שבליל הסדר לא אוכלים בשר צלי, שלא יחשבו שזה קורבן פסח ויקרבו קורבן פסח מחוץ לבית המקדש, כי יש לנו את האיסור החמור של שחוטי חוץ. והדבר הזה אולי לגויים יש עדיפות מאיתנו, להם יש את הפריבילגיה להקריב קורבנות. ספרים שאלו את הרב שמשון פינקוס, מה יקרה אם יתברר, פתאום יבואו ויגידו לו שהסבתא שלו, האמא של האמא של האמא של האמא שלו הייתה גויה והוא גוי, מה הוא יעשה? אז הוא אמר שלפני שהוא ילך להתגייר, הוא קודם כל יבנה מזבח ויקריב קורבן, זה זכות שיש לגוי ולא ליהודי, ואחר כך הוא ילך להתגייר. נעים הדברים למי שאמרם. אבל יש כאן בתורה משפט מעניין, כתוב כאן ככה, ויקרא פרק י"ז פסוק ד', פסוק ג' ד', איש מבית ישראל אשר ישחט שור וכסף או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ולפתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן לשם לפני משכן השם, דם יחשב לאיש ההוא דם שפך. ונכרת האיש ההוא בקרב עמו. התורה אומרת לשחוט בהמה לשם קורבן מחוץ לבית המקדש, זה נחשב כמו רציחה. התורה משווה את זה לאיסור רציחה. רש"י אומר, דם יחשב כשופך דם האדם שמתחייב לנפשו. שואלת השאלה, זה איסור חמור, אבל מה הקשר בין זה לבין רציחה? פלא והפלא. אז כתוב ברמב"ן דבר נפלא. הרמב"ן אומר, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מתיר לנו להרוג בעלי חיים לצורכנו, לשחוט בעלי חיים וכולי, להמית אותם לצורכנו, אז להרוג בעל חי זה רציחה. מי יתיר לך לשפוך את הדם של הכבש הזה, של העגל הזה? למה מותר לנו להמית בעלי חיים ולאכול אותם או להשתמש באור שלהם? כי בורא עולם שברא אותנו ואותם, יתיר לנו לעשות את זה, ואחרי שהוא יתיר, אז אין בזה שום עבירה. אבל בשחוטי חוץ, שכאן הבורא עולם אסר עלינו לעשות את זה, כי זה שחוטי חוץ, כעת באיזה זכות הרגת את הכבש? אתה רוצח, רצחת אותו. עד כאן דבריו הנפלאים של הרמב"ן. זאת אומרת, יש כאן הסתכלות על הנושא, איך מותר לנו להמית בעלי חיים, מי יתיר לנו? לא כי אנחנו אנשים והם בעלי חיים, כי את הערכים קובע בורא עולם, ואחרי שבורא עולם קבע שהם נבראו למטרה הזאת, זה מותר, אז אין בזה שום עבירה. אבל כשהוא אוסר, אז זה נידון כרציחה. נפקא להתייחסות לנושא של צער בעלי חיים, או ציד לשם ציד, שאין שום צורך בעל חי, ציד והמתת בעלי חיים לשם שעשוע. שהפסקים כתבו שזה דבר חמור וחלילה ליהודי לעשות את זה, כי להרוג בעל חי לשם שעשוע, זה דבר שלא הותר לנו, וכשלא הותר לנו, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך. יש כאן הסתכלות חדשה על הנושא. יש כאן אולי עוד משהו כללי. הערכים נקבעים לפי מה שבורא עולם קבע לנו בתורה, לא ערכים כל אחד למה שנראה לו לפי הלב שלו. אצל אדם אחד זה מוסרי, ואצל השני זה מוסרי וזה לא מוסרי. הערכים אמיתיים של המוסריות האמיתית יכול לקבוע רק בורא עולם. והוא קבע מה מוסרי ומה לא מוסרי. ספרים שסלאבודקה היה בגרמניה לפני השואה, והוא ראה שזה אדם
מתנשק ברחוב עם כלב, הוא אמר שכאן עוד יהרגו אנשים. הוא הביא על זה את הפסוק, זובחי אדם עגלים משקון, אם את העגל מנשקים, אז מחרת יהרגו אנשים. אם הערכים נקבעים לפי הלב העקום של אנשים, אז לא יודעים איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר, אבל המסוריות האמיתית יכל לקבוע רק בורא עולם, והוא קבע לנו מה כן ומה לא. יישר כוח, שבת שלום.